על מנת לשנות את התעריפים שנקבעו בזמן ההרשמה, יש להיכנס בסרגל הניווט למסך תעריפים על ידי לחיצה על תעריפים. אנחנו רואים את המחירים כפי שקבענו אותם, ועל מנת לשנות למשל את המחירים בסוויטה מספר 1, אנחנו לוחצים על אחת המשבצות בשורה של הסוויטה ונפתח לנו חלון התעריפים. בחלון התעריפים אנחנו לוחצים על תעריף רגיל אמצע וסוף שבוע, והחלון נפתח לעריכה. נניח שהחלטנו שהמחיר יהיה 900 שקל ללילה, והמחיר ליחיד גם יהיה 900 שקל ללילה, והמחיר למבוגרים אנחנו מחליטים להוריד אותו ל-200 שקלים ללילה. כנ"ל אנחנו משנים את התעריפים לסוף השבוע, נניח שהחלטנו שהמחיר הוא יורד ל-1,300, והמחיר למבוגרים, ילדים ותינוקות, נשאר כפי שהוא. כל מה שנשאר לעשות זה לשמור את התעריף, ואנחנו רואים בשורה של הסוויטה שהתעריפים השתנו, כאשר מחירי אמצע השבוע בשדות, במשבצות האפורות בהירות הוא 900, והמחירים בסוף השבוע במשבצות האפורות הכהות הוא סוף שבוע. כעת סוגרים את החלון, ובזה נגמר העדכון לחדר ששמו סוויטה מספר 1. אני יכול לחזור על התהליך בשאר הסוויטות בצורה דומה.